עכשיו 2 בלילה אצלך, מחשבות לא מפסיקות לרוץ. מה אני יכולה לעשות כדי להירדם? תצאי מהמסך. עכשיו, הגירוי של המסך ובטח של האפליקציות והתוכן המפחיד מאוד מעוררים. עדיף אפילו לשים את הטלפון בצד השני של החדר, ולא להיכנס איתו למיטה למרות שזה קשה. שימי לך מחברת ליד המיטה ותוציא את כל מה שיושב עלייך. לפעמים אנחנו לא מצליחות להירדם כי אנחנו בלחץ שנשכח משהו, ובדיוק כשעזבנו את הטלפון נזכרנו. אז במקום להילחץ, תכתבי. זה יחכה לך לבוקר. נשימות 4-8-7. גם הספירה עוזרת להירגע וגם ההוצאה הארוכה של האוויר. 4 שניות להכניס אוויר, 8 שניות להחזיק, 7 שניות להוציא. נרדמת כבר?